שתבני מחות כגבר והתגבר להתוודו על חטאים אל דרוי בכובד ראש לחפר על פשעים כי לעולם לא נעולם מנו נפלאים וכל מאמר אשר יאמר לפניו הם נקיים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם על בנים לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים מה נתעונן ומה נאמר מה נדבר ומה נצטדה נחפש דרכנו ונחקורה ונשובה אליך כי מך פשטה לקבל שווים עליך וחולה שם עדם תגבר רחמך ורחמך רבים באנו לפניך כדלים וחשבים דפקנו דלתיך דלתיך דפקנו אנחנו מחנות אל תשיבנו את כמי לפניך מלפניך אבל כן גם אל תשיבנו כי אתה שומע תפילה שומע תפילה עד איך כל בשר יבוא שומע תפילה אליך כל הרוחות יבואו אליך רוחות בכל הנשמה הנשמה לך והגוף בעולך הוא שלם עליך הנשמה לך והגוף בעולך צור אשר אין דום אליו הוא שלם עליך הנשמה לך והגוף בעולך אדם שלמען שמך אדנו על שמך אדם שלמען שמך גם בעבור שמך שמך נקרא עלינו אדם אלוהינו שמך נקרא בקרבנו אל תמניחנו אדם אלוהינו אלוהינו בושנו במעשינו נפלמנו בעוונותינו אין לנו פלא עשיר ולא מצח להרים ראש כי רבו בשובותינו וחטאנו חטאנו עם אבותינו ועבנו הרשענו מנו מה לפניך אדוני אלוהינו מה נדבר מה נצטדק מנו מה לפניך יושב מרור ומה נדבר למרות מה שיחקים הלו הנסתרות והנגלות אתה יודע מה זה עולם ותעלו מוציא וכל חי אתה חופש כל חדר ועד ויחל העוד הלב אין דבר נעלם ממה ונסתר מנגד עיניך עם אבוננו אנו בנו אדוני אשר למען שמך אם עוונות נשמור יד אדוני מי יעמוד אם איך סליחה למען תברך אם איך מקור חיים באורך נראה אור כאילו על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך ירחמך רבים אדוני שמע אדוני סלח אדוני הקשיב ובסלת אחר למנך אלוהי גשמך נקרא לירך ולעמך אשיבנו אדוני אליך ונשובה עדש ימינו כקדם שבט יהודה בדוח הקבוצה האישה גריה בים מקווים שועדך אבות ובנים עניים והאביונים עמוד בפרץ זמן יהיה לסחות למה אדוני תעמוד ברחוב יונתך עד שערי מוות הגיע שבקירובים מופיע אבל לנו עזרת ניצח היד אדוני תקצר חדש ימינו בגלות ישן אור עלמה תישן זכור בניך בארץ לא להם עזר לא יקרא בלב קץ הנחתם גלה לגל מודה מחר ציון תגן אבנות יהודה שבתנו תעלה לשמי מרומים אל מלך יושב על כיסא רחמים אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מוכל המונות עמום האוויר ראשון מרבה מכלל החטאים וסליחה לפושעים עושה צדקות לקרוא בשר ורוח וחרעתם להם גומל אל הורדם לומר מידות שלו שישראל זכור לנו היום ברית 13 כמו שהודעת לענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא סלחת לעווננו חטאת
אבותינו נחתנו. רחם עלי כאן כעמד אברהם רחימה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן כעמד יצחק עקידה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן כעמד יעקב שילמה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן כעמד משה נביאה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן כעמד אהרון כהנה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן זכותי דיוסף צדיקה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן כעמד דוד מלכה משיחה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן כעמד פינחס חנה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן זכות צלותיה דשלמה מלכה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן ועצמח פוקנה. בדיל ויעבור. רחם עלי וחיתופי הפינתם וכמה רחם עלה. בדיל ויעבור. רחם עלי כאן ורטב ופוקנה. בדיל ויעבור. רחם עלי דינה נפק לנהורה. בדיל ויעבור. רחם עלי דינה דחיית תווה גזו מעלה. רחם עלי הדרך שווה עלן. רחם עלי ולה תתברה כעובדה נביא שביל מנן. רחם עלי דרך אשרי עלן. רחם עלי דחבן חפש לן. רחם עלי זו עלן תבבן. רחם עלי תבבן סגיאן הייתי עלן. רחם עלי התגלגלו לרחמך עלן. רחם עלי כיבוש חמתה ורוגזה מנן. רחם עלי תחבד גמיר עלן. רחם עלי מחול ושבוק לחובין ולעבי בדיל ויעבור. נעלה אותו בחנהר עלן. בדיל ויעבור. נסיעיל ושמי חבלן. בדיל ויעבור. רחם עלה עבד עמנה תלתן. בדיל ויעבור. רחם עלה בטח שמיה לצלוטין. בדיל ויעבור. נצלות לטפל ברעבה. בדיל ויעבור. בצל רבעותין בעיה להקטין. בדיל ויעבור. רחם עלה רחם על נשמתי. בדיל ויעבור. נשתת תתאיתי עלן. בדיל ויעבור. נעלה טוב מרוגזך. אבל אני דרך כמין כמר בדיל ויעבור ויעבור אדוני על פנה ויקרא אדוני שמונה ועד מעשה אם לעמוד בפיר נורים את הגזרות נגיד לנו לחומר ועושה ויוצר צורכים אף ולחשב מעצב ומשבע תלם כרוך אני דן יודי נעדו ולצות כאב הרחמת למענה ראשי עודים עיניים ריקם עבוננו עבדנו שאו אמלים נוחות עזבו אותנו לנחות עשו אותם רגדים תורמתו בשבי חימה תמים בפרד זה רואים לרצותך אפסו שתתנו בארבע פינות אלוך לא מצאנו שבנו אליך בבושת פנינו לשחר אל בצליחתנו אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות ולעמוד עמוד מעביר ראשון ראשון מרבה מכלל החטאים וסליחה לבושים זה לגושר עשר ורוח, אתה ואין גורל. אלוהים, לראות לנו למעמידות שלו, שעשו איזה חורדה. זה כמו שהודעת לענם מקדם, וכן כתוב בתורתה, וירד אדוני בענם, והתייצב עמו שבת חבשם. אדוני בשם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא ולהסתיר עלינו זהום בו ואידום ויערום הלך וניצור לצד יחנו ויגיד יושרנו יחכם ומחנון גילית לנאמן בית ומצאו אז מלפניך אמונתך הודעת לו אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מוכל אבונות גמור מעביר ראשון
ראשון ראשון מרבה מכלל החטאים וסליחה לפושעים עושה צדקות עם כל בשר ורוח נוחרת להם גומל אל אור אתנו לומר מידות שלו שזכור לנו היום ברית שלוש עשרה כמו שהודעת לענה מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אלוהינו לאותנו אל תשימנו קלה את ידיך על המשפט נשתך לחוק המוסר על הכדור הוגזר עלו מעשים בשוריך לצדק מלך אורינו וזעקנו לך תשיב שיבות העולתה את החברי כשמם וזכון עמדה את הולכם ביזעו אותם תעודת אדיר כל אחד מלימודי יחדה את ישראל אשר ידעוך ירד אמרו לא ידעו כי תשיב לביצרון לחודים אסירי התקווה ריבונו של עולם אתוודע לגורות קלורות וחייבה חמורות בלילה לסוף השמור יצריע לילות ברשע להתעולל אומר במילה שומר במילה ליבי ועיניי לחתו יאותו ביום בלילה לא ישבור שער יברי לעשות הרבה כל הרבה אדם אלוהים חשוב כל הרבה אדם אלוהים חשוב יען אשר עברתם מצוות עשה והמצוות לא תעשה ניתם ועשה וכולם מתעתים ותקפתי עשה אולי ישמע כל מכי נורא נילה יום צעקתי בלילה יקרא יומה והרים קולי על פשעי ומעלי לילה ולוד ומיידי קצת חבי אני מסכים לפני צופי עתידות לילה קור לילה קור הלילה זה אדוני אדוני אלוהינו ולעודן תבוא לפניך תפילתנו ואת תתעלם מלכנו ותכנתנו שאינו אוכל זה פנים וכשאוכל לפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו אבל חטאנו אבינו פשענו אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי אמרתי הודיע לך ישעיה אל אדוני ואתה נשאת עוון חטאתי סלע מכסה פשעיו לא יצליח ומודה ועוזב ירוחם ביטלנו תורתך, ביטלנו תורתך. גזלנו, גנבנו, גאינו, דיברנו דופי ולשון הרע, דיברנו אחד בפה ואחד בלב, הבינו, עירנו, עירים רעים ביום, ועל ידי תומכך בלילה, הרשענו, ביאדנו עצמנו דבר עבירה, זדנו, זננו אחר ליבנו בעינינו, זננו בעינינו, חמסנו, חמדנו, תפלנו שקר ומיר מה, יעצנו, מצוד לעד, מצוד עוד לעד, נחיקי, גזרנו. כעסנו, כעסנו, רצנו, לא צצנו, מרדנו, מרינו דבריך, מרנו במלכות שמיים, מרנו במלכות בית דוד, מאסנו בבית המקדש, שלושתם אנחנו מבקשים, ניאצנו, ניאפנו, נשבענו לשווא ולשקר, נדענו ולא שילמנו, שרמנו, סורים ומורים היינו, אבינו, עברנו המצוות עשה והמצוות לא תעשה, עברנו על כיתות מיתות בדין, עברנו על חילול השם, פשענו, פגמנו בעוד ברית קודש, צרענו, ציירנו אב האם, קישינו עורף, קלקלנו צינורות השפע, רשענו, רעים לשמיים ולבריות היינו, שיחתנו, שיקרנו, שיחתנו זרע קודש, לבת עלה, עברנו אשר לחבר, גם מכנפנו נמצאו דבנו, שותב יונים נקיים, ילידים מטה השוקים, אין להם מנחם, ליבי ליבי על חל עליהם, יאים היה לרוגיהם, אוי לי לשרה, כי גמול ידיו יעשה לו, תיאבנו, תהינו ותיאטרנו, ושמו ממצוותיך ומשפטיך טובים לא שווה לנו, ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כי אמת עשית, ואנחנו הרשענו. אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, גלה ממנו מסור, זה לבנו מחתנו, מוכבל אבינו, ונפלפנו, זבול מקדשנו, חרב בעמוננו, קירתנו הייתה לשמיים, ואז מדעו לזרים, מוכנו לנוכרים,
לעינינו עשקו עמלנו, שחמד ממנו, נתנו עולם עלינו, סבנו עשכמנו, עבדים מה שלובנו, פוגם מידם, סעוד אבו צבבונו, כאנו חד מהאלוהינו, חגת ממנו מעבורנו, שרו אחריך, עדיינו חצום מאבנו, ועדיינו שרו מתיעייתנו, ואנחנו נספלם ונקשור בנו, ונפלם עד ונותנו, צדיקים אנחנו, ללא חתנו, לאדוני אלוהינו הרחמים ועשה ליחון, יחתנו לו, לאדוני אלוהינו הרחמים ועשה ליחון, יחתנו לו, אנא תשת עלינו חתן, שרנו אנו אשר חתנו, חתנו צורנו, סלח לנו יוצרנו, חתנו צורנו, סלח לנו יוצרנו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדוני הוא האלוהים, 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 נראה למעלה אומרים אדוני אדוננו, בחירי סגולה עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, גלגלי מעלה אומרים אדוני אדוננו, דגולי סגולה עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, עמוני מעלה אומרים אדוני אדוננו, בישראל בצרתם וגלותם עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 בתירים שרקים וערקים נמתחו, אדוני מלך, וארד לא מאורות זרקו, אדוני מלך, והארץ כפיק דיבידו ושמיים כעשן תמלחו, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ועד לא עשה ארץ לחוצות, אדוני מלך, ויכינו היצורים עליה רצון, אדוני מלך, ויקבץ נפוצים מארבע תפוצות, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. מיוחד בהי אשר יהיה, הוא היה והוא והוא יהיה, וממין חיה, לפניו לא נוצר אל ואחריו לא יהיה. אחד אלוהינו גדול, אדוני כל בנו השמו, כי גדול מה שחזתיך ועד שחזתיך עמיתיך, כי גדול אתה ועושה נפלאות, אתה אלוהינו לבדיך, שפוך חמתך לגורים שלו את ארוחה, ועל ממלכות אשר בשמך לא קרה, ולקדושת שמך עשה לו לנו, לא לנו, אדוני, לא לנו, כי שפטתם כבוד, חזיך למיתך, למה יאמרו הגומי עיני אלוהים, ואלוהינו בשמיים, אחד אלוהינו בשמיים, חיי דותינו בכל יום פעמיים, חי וקיים, ומלא רחמים, מלא זכויות,
כל אשר אבינו עשה בשמיים בארץ, אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. אלוהינו שבשעה שמה קודם כל תפילתנו ברצון, אלוהינו שאלת בנו בגלותנו, אבד כל הקרים עלינו לרעם, אלוהינו שבריתך זרוב אל תשכחנו, ברך את לחמנו ואת ממנו, בשרנו בשורות טובות, בטל מעלינו כל גדרות קשות ורעות, אלוהינו שבשמיים גדרו עלינו גדרות טובות, יאללה כמו מלכותך עלינו מהרה, אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים מצא לנו, ירום שדמנו מיד חמנו, אלוהינו שבשמיים מעטר לנו היום וכל ביום בתפילתנו, עזר בתשובה שלמה לפניך, אלוהינו שבשמיים ואל תבישנו מסברנו, ונקרא ואתה תעננו, אלוהינו שבשמיים זוכרנו בזכותו מלפניך, זכנו בדיננו, אלוהינו שבשמיים חמול עלינו ואל תפנו ואל עול עלינו, חוס ורחם עלינו, אלוהינו שבשמיים טהרנו מעווננו, טהרנו מטומאותינו, ובשעי אמונה רחמך עלינו, ובשעי כבושת כובשנו, אתה עשה עמנו, אלוהינו בשמיים למענך עשינו לו למעננו, לחצת לא חצנו, חמת לא חמנו, אלוהינו בשמיים מלא משאלות דיבנו טובה לעבודתך, אלוהינו בשמיים לקום את נקמתנו, אלוהינו בשמיים לוחת נפילתנו, שמוך את סוכת דוד הנופלת, אלוהינו שבשמיים מענה את עתירתנו, עננו ביום קוראנו, ענה מעננו, אלוהינו שבשמיים פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי יצרנו הרע, אלוהינו שבשמיים צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך, אלוהינו שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתיך, אלוהינו שבשמיים ריבה ריבנו וגאלנו, ריבה עוני עמך ישראל, ריבה כל חולי עמך ישראל, ריבה נוחק השעה, אלוהינו שבשמיים שעת שבעתנו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמנותינו, אלוהינו שבשמיים תן שלום בארץ, תן שלום במלכות, תן צבא בעולם, תן פעל ומתן לברכה בעיתו בארץ, וזרע לזורע ולחם לאוכל, ולחם לפי עטף לסורבה, אלוהינו בשם תקודת לפי הדוקתו לפניך, אלוהינו בשם עשה אמנות לטובה, עשה אמנות לישועה, עשה אמנות לרחמים, תראו שונאינו באבושו, יחזו אוהבים וקלמו כי אתה לא עזרת לנו, וניחמת מאורגז עקדה, מאורגז עימות, זכור, הבאת לברית ולדבר בריתיך איתנו, ענינו בעת, ובעונה הזאת, ענינו אבינו, ענינו בורנו, ענינו גואלנו, ענינו דורשנו, ענינו הוד ועדה, ענינו ותיק בני חמות, ענינו זר וישר, ענינו חי וקיים, ענינו טהור עיניים, ענינו יושב שמיים, ענינו גבי כוח, ענינו לא לחפש ברשע, ענינו מלך מלכי המלכים, ענינו נורא ונשגב, ענינו סומך נופלים, ענינו עוזר דלים, ענינו פודו ומציל, ענינו צדיק ומצדיק, ענינו קרוב לכל קוריאה באמת, ענינו רם וניסה, ענינו שוכן שחקים, ענינו דומך תמימים, ענינו ענינו ענינו, ענינו, אביר יעקב, ענינו, ענינו, מגן דוד, ענינו, ענינו, העונה ואת רצון, ענינו, ענינו, העונה ואת צרה, ענינו, ענינו, העונה ואת רחמים, ענינו, ענינו, אלוהי המרכבה, ענינו, ענינו, אלה הדמיר, ענינו, ענינו, רחום וחנון, ענינו, רחום וחנון, חטאנו לפניך, רחם עלינו, חטאנו לפניך
לפניך עלינו עדו בנפלאות ועתיק בנחמות זוכר ברית אבות חוקר כליות ולפניך רחם עלינו טוב מטיב לבריאות יודע כל נסתרות כובש עוונות לובש צדקות אתה ולפניך רחם עלינו מעלה זכויות נוע תהילות צולח עוונות עם שמך מלא רחמים שמך בנו נקרא שמך אדוני עשה למען שמך עמוד 60 אדוני עשה למען שמך אדוני עשה למען אברהם אזרחתי ממך אדוני עשה למען יצחק נערכת בעולמך אדוני עשה למען יעקב נערנה בסולם ממרומך אדוני עשה למען משה נאמן בכל ביתך אדוני עשה למען אהרון כיהן באורך ותומך אדוני עשה למען יוסף צדיקך אדוני עשה למען דוד נעים זמירותך אדוני עשה למען פנחס זכקינה לשמך אדוני עשה למען שלמה מלך בנה בית לשמך אדוני עשה למען הרוגים וסופים על יחוד קדושת שמך אדוני עשה למען שמך עשה למען שמך עשה למען המיטה עשה למען בריתה עשה למען גודלה עשה למען דתה עשה למען הדרך עשה למען מיהודה עשה למען זכרה עשה למען חסדה עשה למען טובה עשה למען עשה למען כבודך, עשה למען עימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען יצחק, עשה למען צודך, עשה למען עוזך, עשה למען פארך, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שכינתך, עשה למען תורתך. למען אהרון יצחק ויעקב עשה למען משה ואהרון עשה למען יוסף דוד ושלמה עשה למען ירושלים עיר הקודש עשה למען ציון משכן כבודה עשה עשה למען חורבן ביתך עשה למען שמימות החלה עשה למען ישראל הרנים עשה למען ישראל הדלים עשה למען ישראל אשר רואים בצרות עשה למען יתומים ואלמנות עשה למען יונקי שדיים עשה למען גמולי חלה עשה למען תינוקות של בית רבן שלא חדה עשה למען אחים לא למעננו עשה למען אח ואושיינו אושיינו מעננו ביום ובכל יום ויום בתפילתנו כי תהילתנו אני דניאל אשיקה דניאל דרליבה דניאל שבדעתה דניאל מכיחי רוחה דניאל אברהם אמינו בהר המוריה דניאל יצחק על גבי מטבחה דניאל יעקב בבית אל דניאל יוסף בבית הסירה דניאל משה ברבותינו על ים סוף דניאל אהרון במחתה דניאל לפנחס בשיטים דניאל יהושע בגלגל דניאל אלי ברמה דניאל שמואל במצפה דניאל דוד ושלום ולשמור בנו בנו וירושלים דניאל אליהו בהר הכרמל דניאל שביר יחוד דניאל חזקיה בחלותו דניאל יונה ומיד הגע דניאל חנניה משאל ועזרה בגועתו נראה יקידתה לדניאל בגובה דה אריאבתה דניאל מורדכה ויסר בשושן הבירה דניאל עזרה בגולה דניאל חוני במעגל דניאל צדיק וחסד אבות ממדי בכל דר ודר דניאל רחמנה נינן רחמנה שזיב רחמנה פירוק רחמנה דיד מילה רחמנה חכם על ענה ועל כל אנשי ביתנה ועל כל ישראל החנו מחשוכה נינו
נורא הפקינן בדיח שמע עם הפס רוב הכן אוהל שיקן אמרי כן על ננו ודקי על כן יש לנו אב זקן פנים לא תכיר את צדקו לפניך נזכיר כך נבן יקיר ונמצא דמו על קיר לנער להקדישו בנפשו כשורה בנפשו יתרו בעצים מאישו נגל אלוהר ראשו יחיד וקל קצבי ענה ואמר אבי הנה האש והעצים נביא ותשורה להביא אם השיבו מלהבהילו ויען ויאמר לו בני אלוהים נראה לו ויודע אדוני את אשרו במצוותך שניהם נזהרים ואחריך לא מערערים חשו והלכו נמערים הלכת נמערים עד תלולה מהרוע צעולה יחד באהבה חילולה ישרו בערבה כבסתעשה לא תחמול ולא תחסה די חפץ ונחשוף לבבי לא לחשוף אם תמנעני סוף רוחי ונשמתי אליו יסוף ידיו ורגליו עקד וחרבו עליו פקד לסומו על העצים שקד והאש על המזבח תוקד צבא ופשט מאליו ואביו ניגש אליו לשוחתו לשם בעליו והנה אדוני ניצב עליו חקור את כל אשר עשה האב על בנו לא חסב ליבו אל כפיים נסב ויאר אלוהים את כל אשר עשה קרא מרחם ישחר תמור בנך הנבחר והנה איל אחר ועשה על תאחר חליפה על קראתו תיקון כהקטרתו ותעלה לך תמרתו והיה הוא תמורתו זיכרון לפניך בשחר לעד בספר יוחק ברית עולם בל יוחק את אברהם את יצחק ובדרך הבאים לקום בצרה עקדת תשקוק ושונאיך ברחמים תפרוט בעיני הצון אל הכבוד ורחק תפרוטך לכיס לבדמים מנחה תפרדים נדמים להמשיך רחמך וחסדך נשמר מרומים אלף יושב על כיסא רחמים אלף יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מוחל רבונות עמו מעביר ראשון, ראשון, מרבה מחילה לחטאים, סליחה לפושעים, עושה את זה לזאת עם כל בעצב, הוא לא רחתם להם, בומד אלוהי את הרבה מודות שלא זיזרז את כולנו היום, ברית שלוש העשרה, כמו שהודעת לעניו מקדם לכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם
ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא סלחת לעולנו חטאתנו ונחלתנו. פייס 73 לדוד, עמוד 73 לדוד. שוב מחור לפיך מנחם על העד, העם יחל תקצוף אדוני עד מאוד ועל לעד תזכור עבון. אלא בית נעם יחכו לנו על דין הסלמן שמיך, אל תנבל כסי חבודך וכור אל תפל ברתיך איתנו. אם אהבו לנו על בונות הסלמן שמיך, כי רבו משובותינו לך חטאנו. אדון סלח אלינו. אמא שמנו. אמא שמנו כתולה עדים, אדוני תמון רחמך תקדים, למעניו מוצל מכסדים, גיברתו בעמק הסידים, אהבתו זכור היום לנו, כי רבו משובותינו לך חטאנו. אדון סלח לנו. חטאנו והרבינו לצון, אדוני גלה לנו את רצון, למה זה גולה נקרת כצון, ואלו שעת כופרו לרצון, רק ידעתו זכור היום לנו, רק ירבו משובותינו לך חטאנו. אדון סלח לנו, הרבינו פשע מעבירה, אדוני תוצא מעתירה למעטם חסדו לבעירה, ולאן במקום מנוע תרומתו זכור היום לנו, כי רבו משובותינו לך חטאנו. אדון סלח לנו, חטאנו לחלות פנה, תבישנו נעל תשיבנו וקמילה פניך סלח לנו ושלח לנו ישוע ורחמים ממעונך אתנו לבקש ממך כפרה היום ונורא מסגב לעיתות בצרה סלח לנו, שלח לנו, ישוע ורחמים, ממעונך. אמרה תשמע לך מתחנן כבדת ומתחנן למראה, אבלן ליבה לתיובתה ולנהדר אקרא. מן כמה. אמרה לדה ושמע לך מתחנן כברשיות ומתחנן למראה, כולאום ולשיעה וחספה מתפרקים, ואמר בניסיון בפלוטים ותחנונים, הרי במילך ואסלח וכנך סברה דחי היה. ומת היה. התרצה ורחמים ובתחונים, התרצה והתפייס לחמנים דודל, ורוקן דמעמנו שזמן דלנו מלקדמין, ורוק יעקו מעין חיכה ועסיק זרעי מהרעה. ושביה, מחה ומסה, ממית ומחה, מסיק ונשאול לך אל עלמה, ברק הקרתה, אבוי לקה, אבוי דמחייס, עשה לחדה, עבדת למראה ונפיד בקולה, למראה מחה ומסה, ממית ומחה, מסיק משאול, חי על מה. מפה
ג'ודים ביקשנו ממך, כי רבים רחמים עמך, צל אגב החסר עשה עמנו למען שמך, אנא אדום האלוהינו ולא יבותינו, אסר ממנו מבתינו, ומבתי כל עמך בישראל בכל מקום שהם, דבר וחבר ורעה ורעה ויזה ומשמיד מגפה, וסרטן וצרה בכל האמריים וצרה. ועמך. חיים טובים שאלו ממך, כי מקום חיים עמך, צדקה וחסר עשה עמנו, למען שמך, אנא אדון אלוהינו, ואלוהי אבותינו, אסר ממנו מבתינו, ובתי כל עמך בישראל בכל מקום שהם, דבר וחבר ורעה ורעה ויזה ומשמיד מגפה, וסרטן וצרה בכל האמריים וצרה. ועמך. אליך אדוני נשאתי עיני שמע כל תחת, כולם ביחד, כאודל חסדך בשמך פתחתי וכפי שיתחתי דברים לקחתי ובת יעדיך דברו יגונותי וירבו הנחותי ככל אבונותי שאתה לנגדך המתוגן נפשי ענוגה וחלם מדאגן נפש עבדך ורחתתי אלוהי ישועתי וגם את דמעתי שימה בנודך הוגן רחם דוחה ונחם וסמת ונחם נפש עבדך זכון יומודי לרענה מעודי עד מתי לנגדי תחדש עדיך הרפו ניצוררי אויביי ושורריי הקשב נאמרי לבואי בפרדך תמנו לי גדים פחים ומצודים ובהם נלכדים פעמי ידידיך בשקר במעידים, בעלו נזדים, צור בלעדיך, כבוד חגלי צור, למזור ועצור, בטוח נצור, תן אני שרידיך, לחוצים ברוב דוחק, מימדיך, זכור לאברהם יצחק, ישראל עבדיך, מרום ממרומים, רחם על אדומים, וחסמו אלות והרם משפלות גזע חסידך סוב לאול תצאל ואויבים תבעל וכקדם תנהל דגל גדודך ענית עתירת סמונת נפילה בכל אשר פעלת כי צדיק אתה וצדק מתך תכפר עווני כי סברי בך מלכי וכונן את דרכי אלוהי לעובדך תשאל תפילתי ולשיח חינתי כי
משפטי ומלא ידך אליך אדוני נשאתי עיני שמא כל תחנוני כגודל חסדך אבינו אבא רחמה אלוהינו ואלוהי אבותינו בצר לנו קראנוך גלגל עלינו המון רחמך ירשנוך עם אצלנו העתר לנו היום ובכל יום בתפילתנו ואל תבישנו מסברנו זוכרנו בזירותו מלפניך חוז רחם עלינו תהרנו מתומות עבוננו ימון רחמך עלינו חבון עמד חמד עמד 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 אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אם אתבנו פועל אבינו אתה וימרנו מעל אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אם גבר פשענו אבינו אתה אתה צור אישנו אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אם הרבינו עומר אבינו אתה זכור כי אנחנו חומר אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אם לך חטאנו אבינו אתה אדון סלח לנו אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו לך אדוני קיווינו אבינו אתה כי אתה אבינו אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו לך פרסנו שעל אבינו אתה אמצי לנו תעל אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו חושה שלך משיח אבינו אתה בציצי שתפריח אלינו אל אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו אין לנו מלך אלא אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו אבינו אתה אבינו מלכנו מלך אלא אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו חוננו וענינו כדמנו עשינו עשינו צדקה יחמסו עשינו עמנו חזק משוכה גדול ורושינו ואנחנו נדע מה נעשה כי עליך אינו זכור חמיך אדם חזק רק עם העולם המה היא חסדך אדוני עלינו כשמחנו לך אל תזכור לנו עבוד ראשונים והרכבים וחמיך גדלנו מאוד עזרנו בשם אדוני עושה שם המים בארץ חוננו ורחונו כרזו מנבוז לרוגד רחם לרוגד אהבה לרוגד עקדה לרוגד תמימות אדוני הושיע המלך יענינו ביום כהנו כי הוא אלה ישראלנו אלו הישראלנו כבוד שירה ועצים החפים למען שמך שומר ישראל שמו שארית ישראל ועד יום ועד ישראל האומרים בכל יום שמע ישראל שומר גוי אחד שמו שארית גוי אחד ועד יום ועד גוי אחד האומרים בכל יום שמע ישראל ועל יובה גוי גדול האומרים בכל יום קדוש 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 שומר גוי רבה שמור שרית גוי רבה ועל יובה גוי רבה האומרים בכל יום אמן שמר רבה התגדל והתקדש שמר רבה ועל מדירה כי עומתי ואמליך נחותי לצפו כנה וקרב משיחי חי יכון ומכון חי יכון בישראל בעגלה ובן קריב ואמרו אמן אמן יש שמר רבה מברך לעלם ולעלם ולעלם היה ידברה ושתבר מתפר ותרומם ותנסה ותהדה ותעלה ותהלל שמר תקודשה בריחו לעלה מכל ברכתה שירתה תפחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן Thank you.
ותעתרו ברחמים מן השמיים. אמן. ועל צעקתכם. אמן. שמע תפילתכם ברצון. אמן. יענה כל עתירתכם. אמן. קיים בכם מקרא שכתוב, אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם. אלף פעמים. ויברך אתכם כאשר דיבר לכם וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. ותודה רבה. כל ישראל קודם עבור לדבר שעבר ואמרו אמן. אמן. יש להם ארבע מין שם היה חיים ושרב שם נחמה ושזבה ופואה וגולה וסליחה וכפרה. רבע והצלה לעבור עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. ושלום ירומה וברחמה ושלום על כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. שיר המעלות. נאו כמכירתי חזר מזמן שיהיה לכל עדנו ותגול כל החוניים. אם העבור לא תשמור ידו יעמוד. כי אני מחס סליחה למען ברקי בדענו כבדם ריב דרוך עתים. שיל אדוני משום לבוקר שום לבוקר. יחן ישראל אדוני כי אם אדוני החסד הרבה עם מופדות. והוא יבדה את ישראל בכל עוונותיו. אמן. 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 דקו ברוך. אמן. יש אמר הבא מברך לעולם ולעד מעל מיי. אמן. אמן. רווח והצלה. אמן. אמן. לירן בכבוד. תעשה תקנה, אני אתן לך כסף. בלי קבלות. תקנה. Thank you.
רק המסומנים, אתה רואה? אחרי שיהיו לו רצינו לשתגון את השם פרו גדולי, אבינו מלכינו רק המסומנים. אבל אין תחנון היום, גם אומרים? לא, אין תחנון. יש שם, אחרי זה אתה מסיים פה. אחרי זה תשבינו כמה לפעליך, יש שם. גם שיש, זה אומר... בשבת אפילו. כן, בשבת אפילו. אבינו מלכינו הוא מרגיל, כן? מלכינו מרגיל.